אני צבר, נולדתי בקיבוץ לפני כ-60 שנה להורים צעירים שעלו ארצה מהודו. הוזמנתי לערב מורשת בראשון לציון בבית יד לבנים, ואני תוהה לתומי, מדוע בכלל יש לקיים ערב שכזה? עד מתי תשמור כל עדה על הייחודיות שלה? מתי כבר ייווצר כור ההיתוך בחברה הישראלית? האולם היה מלא מפה לפה, כולם באו לכבד את העדה ההודית ולהתבשם מססגוניותה. ניכר היה כי הושקע מחשבה רבה בתוכני הערב ובארגונו. סגנית השר, דוקטור לאה נס, הייתה שם. במהלך הדורות קהילת בני ישראל, קהילת קודשים והיהודים הבגדדים מהודו, פיתחו מסורות, מנהגים ותרבות עשירה וססגונית שמטובלת בצבעוניות ובקסם המיוחד של הודו. ההיסטוריון ניסים מוזס הציג לקהל מצגת בה הראה איך הכל התחיל, מניין הגיעו היהודים להודו ואיך הם שמרו על התפילות והמסורת היהודית. האחורים שלנו וקודמים שלנו הם ממש שמרו על הדת לכל העניינים הקטנים. אני יכול לדבר ולראות להם את היהדות נפלאה שלנו. זה לא סתם מה שקורה אצלנו. הרבה פעמים אנשים באים, אנתרופולוגים באים מחול, הולכים לכפרים, הולכים לעניים, הולכים לשריות של אוכלוסייה ומראים את הדברים שלא בדיוק מייצג אותנו. ואני היום ניסיתי לייצג אותנו כמו שאנחנו רוצים שאנשים יראו אותנו, עם כל ההיבטים וכל אנשים של קהילה כמו שהוא. יש רקע ומסורת עתיקה לכל המנהגים שלנו. אסנת האנתרופולוגית אפיינה את האוכל המבוסס בעיקר על אורז ומתובל בעשרות תבלינים. ג'ינג'ר, שום, פלפלים חריפים, בצל, הל, קורקום, כוסברה, קינמון, ציפורן, כמון, פלפל שחור, גרגרי חרדל, גרגרי שומן, עלי עץ הקארי, תערובת מסאלה. אני אומר, אבל לא ספייסי. אומר לי, לא, לא. ואני קופץ אחר כך. זה ההודית, מאיפה אתה מכיר אותה? אני הכרתי אותה בעיקר דרך סיורים בהודו. חשבתי בליבי, בעצם יש במה להתגאות בעדת המוצא שלי. וכמו שציינו 10 ערבי מורשת לעדות השונות בראשון לציון, אני שמח שגם חשפו את המורשת היפה של יהדות הודו. האמרה כי אין עתיד ללא עבר, התחזקה בי. ההטמעה בחברה הישראלית אמנם חשובה, אך יש גם לשמר את השורשיות ואת הייחודיות של כל עדה ועדה. עם ישראל צריך לדעת מה זה עדה הודית. עם ישראל צריך להכיר את העדה הודית, את התרבות, את המורשת. What did you like this evening? This was really fantastic. I really enjoyed it. It was different culture and history together.